אופרה חזה, זהו, יושבת כמו מולנו, יפה כמו תמיד. שלום אופרה. תודה. אז כמו שאמרנו, השבוע יצא בארץ ובעולם התקליט הבינלאומי השלישי שלך, קריה, ואת בעצם בחרת לפתוח את מסע קידום המחירות של התקליט החדש הזה כאן בארץ, ואת אורחת הבוקר שלנו, ואני רוצה לשאול אותך אם מצאת לכאן, לאולפן גלי צהל, את הדרך בקלות, אז את זוכרת את הדרך לגלי צהל? ודאי, ודאי. וטוב, אנחנו... האולפן הזה אני מניח לא מזכיר לך משהו מהאולפנים של הוליווד, הבניין, האולפן. אתה יודע מה, האולפנים בכל מקום אותו דבר, למען האמת. כן? כן, קצת יותר יפים, קצת פחות, אבל אותו עניין. ובעצם אחת, אני רציתי לשאול אותך אם כדאי להתחיל בעצם מסע של קידום של מחירות לתקליט שבעצם שיש לו צבע אוריינטלי שמדבר ככל הנראה לאנשים בחוץ לארץ דווקא כאן בארץ. אני לא רואה סיבה שלא. מולי קריה יפהפייה וכל השירים היפהפיים בתקליט, אני חושבת שכל בן אדם בישראל ראוי לשמוע את זה וליהנות ממנו. אבל פלח השוק בארץ קטן, ואת בעצם עובדת על משטבים גדולים היום. אתה צודק, זה שוק קטן, אבל זה שוק הכי חשוב. לכן בחרתי לעשות את פתיחת יחסי הציבור בישראל. זה מקום שנולדתי, מקום שגדלתי, מקום שהייתה לי קריירה נפלאה, ותהיה לי, ויש לי. וזה דבר מאוד חשוב. אני לא רואה כל סיבה לא להתייחס בגלל גודל או דברים כאלה. זה נראה אבסורד. אני מדברת על קריירה נפלאה, וזה נכון, הייתה לך הרצה גדולה פה של הקהל, אבל התקשורת... פופולרית ומצליחה ככל שהיית כאן, כמעט אף פעם לא פרגנה לך. ואני רוצה לשאול אותך אם יש סיפוק להגיע לכאן עם תקליט בינלאומי חדש, אחרי שפרצת בגדול בחוץ לארץ, ואת זוכה שם גם להצלחה קופתית גדולה, וגם להצלחה... יש סיפוק ככה להגיע לכאן? תשמע, ככל שאני יותר רחוקה, אני יותר אוהבת, יותר הלב שלי כאן, הנשמה שלי כאן, ו... מכאן זה מתחיל, בוא נגיד ככה. את תוקפת את השאלה. לא, למה? תשמע, יש הצלחה נהדרת בעולם ונחמד וכיף והכל טוב ויפה, אבל הבית זה הבית. זה כמו שאני מתגעגעת לאוכל של אמא שלי, למרק התימני ביום שישי ולג'חנון, וכאן גדלתי, וזה הדבר הכי חשוב, קשה להסביר את זה, אבל אנחנו הישראלים, זאת המדינה שלנו. איפה את בעצם חיה לאחרונה? אני בכל מקום, זאת אומרת, מסתובבת עם מזוודות ממדינה למדינה, יחסי ציבור, לתקליט. לאחרונה הייתי בלוס אנג'לס במשך שנה, עבדתי על התקליט שם והקלטתי אותו שם. אבל בכל פעם זה משתנה. והתרגלת לאורך החיים, את אומרת, לוס אנג'לס, הוליווד, אני מדמיין את זה, אתה יודע, כמו שאני יודע, זה קוקטלים, קבלות לא, פנים, לא. את כל כך מופנמת וסגורה, אני זוכר אותך, כן. לאורך כל הדרך פה. את התרגלת, איך אומרים, לשטיקים האמריקאים האלה? תשמע, הוליווד. להי ולביי ולחיוכים. לא, זה לא בדיוק מה שחושבים. לוס אנג'לס די משעממת, אז יש כל מיני מסיבות וקוקטיילים שאני לא מוצאת עצמי שם, אלא הם כן דברים שקשורים בי, כמו שעשינו שני אירועים גדולים לתל השומר לאסוף כספים, אז פגשתי את פולנקה שם, ואז במסיבה האחרונה פגשתי את אליזבת טיילור. זאת אומרת, אירועים שקשורים אלינו, ואני נמצאת בהם, אז אני פוגשת את כולם. אליזבת טיילור? יש לה עיניים, עיני טורקיס, כמו בסרטים? אתה יודע מה, הסתכלתי וכל כך יפה שלא שמתי לב. בחיי. כן, מה היא אמרה? איך היא קוראת לך דרך אגב? הזה או חזה? הם לא יכולים להגיד חיית בחייך. רק הזה. ומה היא אמרה לך? מה אמרת לה? איי, כי הוא... היא בעצם אלישבע, את יודעת, היא התגיירה פה בשביל התחתנה עם... כן, שמעתי, כן. כן. טוב, לא קרוב, אני הייתי בת שבע פעם. אישה מאוד נחמדה, אבל היא מאוד סגורה. זאת אומרת, כל, ואני די מבינה אותה, כל הצלמים עטו עליה, וכולם מסתכלים עליה, והיא יפהפייה, אישה בת 60, פשוט יפהפייה. קצת צוחחנו, הכירו בינינו, אני מישראל, היא שמעה אותי שרה, והיא בעצם די סגורה, כך שהיא לא דיברה עם אף אחד כמעט שם. היא רק ישבה וכיחה. מסקרן אותי בכל זאת סדר יום שלך. את אומרת, מטוסים, עניינים, כן. מטוסת, סדר יום של כוכבת, היום בינלאומית אפשר להגיד. כן, אפשר להגיד, אפשר. טוב, לקום מאוד מוקדם בבוקר, לתפוס מטוס, לעלות עליו, לנסוע למדינה כלשהי, יחסי ציבור, חברת הקליטים שם מכינה לי, אם אני באה לארבעה ימים, שלושה ימים,
אז תוכניות מאוד צפופות, רעיונות, רדיו, טלוויזיה, עיתונות. זהו, נגמר היום, ולמחרת קמים עוד פעם בחמש הבוקר. זה עבודה נורא קשה, זה מחלה כדאי. יש סיפוק, יש סיפוק, לא הייתי מחליפה את זה. יש סיפוק. קודם כל לא עושים את זה כל יום, זאת אומרת, כשיוצא תקליט, אז כמה חודשים מאוד צפופים. ואיך מתייחסים אליך שם? זמרת פופ, זמרת אתנית, זמרת ישראלית? קודם כל ישראלית, יודעים שאני מישראל כמובן, אבל נורא מוזר, קשה להם נורא לקטלג את המוזיקה שלי, כי אני לאו דווקא אתנית, זאת אומרת, אני עושה דברים אחרים גם, אבל לאוזן הרגילה והפשוטה והמהירה, זה באמת מוזיקה אתנית. ואת נדרשת להשיב לשאלות מחוץ למוזיקה? את אומרת, זמרת ישראלית. פונים אלייך בעניין של הסכסוך הישראלי ערבי למשל. כל הזמן. אגב, התחלתי את הקריירה שלי הבינלאומית בתחילת האינטיפאדה, וזה היה פשוט נורא. זאת אומרת, כל דבר קטן שקורה. מישהו תדרך אותך בתחום הזה, שאת עונה מה שעם ליבך? מה שעם ליבי, אני אומרת, ואני לא עושה חשבון לשום דבר, אני עונה. אז מה שואלים אותך, מה את אומרת? תראה, הייתי באוסטריה לדוגמה, אז שאלו אותי שם על ולדהיים. מה דעתי, ואיך אני מרגישה להיות באוסטריה. אמרתי שלא משנה אם הוא נשיא מדינה, ראש ממשלה, חייל פשוט, בן אדם ברחוב. אם הוא היה נאצי, הוא צריך לשלם על כך, ואם הוא לא היה נאצי, אז הוא צריך להוכיח בינתיים כל הידיעות שהוא כן היה נאצי. אז אנשים שם היו קצת בשוק. היו שם כמה ישראלים. למה אמרת ככה? כי ככה אני מרגישה. אני לא יכולה לומר אחרת. וזהו, אז יהיו 50 בעד ו-50 נגד. בעצם, כשאני שמעתי את התקליט, אני רואה שיש לך גם שירי מחאה הפעם הזאת. כן. כלומר, יש לך אמירות פוליטיות, כן. ושיר אחד עוסק בפליטים, והיות כן. ואת ישראלית, כן. ואנחנו בעצם, יש לנו את הבעיה הפלסטינאית, אז זו אמירה די... תשמע, אנחנו בעצמנו פליטים, זאת אומרת, פליטי השואה הם פליטים, וברגע שפתחתי טלוויזיה במלחמת המפרץ, וראיתי תמונות של הפליטים הקורדים רצים בהרים הקפואים, לא רחוק היה לחשוב, באותו רגע נזכרתי כמובן בשואה ובפליטים, ולרגע ראיתי גם את הפליטים בישראל, שבעצם במלחמה חלק רצו לירושלים, חלק למקום אחר, ולא היה רחוק, עם נפץ אחד גרעיני אחד בסקד אחד, ואנחנו עוד פעם בשואה. אבל אני מניח ששואלים אותך ברעיונות בתקליט הזה, אם את התכוונת בשיר הזה לפליטים הפלסטינים. אני מתכוונת לכל פליטים בכל העולם. ואחרי שכתבתי את השיר הזה, כבר שמענו על גם פליטים ביוגוסלביה, וגם פליטים באשר הם מזווית אישית, אנושית בלבד. כשראיינתי אותך, אני חושב, לפני כמה חודשים כאן, שנה או יותר, את סיפרת לי על הקשר שלך עם שלטונות תימן, שיש לך כוונה להופיע שם. כן. לאחרונה קראנו בעיתונים שבוע שעבר כתבות קשות מאוד על המצב של יהודי תימן. יש לך ידיעות? מה קורה שם? את מתכוונת עדיין להופיע שם? למה לא הופעת בעצם? טוב, קודם כל אני ישראלית ויש בעיה. זאת אומרת, עם דרכון ישראלי אני לא יכולה בשום אופן להיכנס. היו מגעים שאני אוכל להיכנס דרך עם אישור מיוחד. זאת אומרת, להופיע בצנה כמובן רציתי. דרך המוזיקה להגיע לאיזה משהו קצת שונה, לא דרך פוליטיקה. מכירים אותך שם? מאוד, כן. קונים את התקליטים כן, שם? כן, מכירים אותי ופגשתי הרבה מאוד מוסלמים תימנים בכל רחבי העולם שבאים להופעות, שהם אומרים, מתי תבואי לתימן? כולנו רוצים לראות אותך, כל החברים. זה מורים גם אחרי שהם יודעים שאת ישראלית? כן, זה נורא מוזר. הם יודעים שאני ישראלית והם יודעים שאני יהודיה, וקטעי הקישור שלי בהופעות, אני נולדתי בישראל, ותימנים שנמצאים בתימן. כנראה שמוזיקה היא באמת משהו מאוד מיוחד, שאין מחסומים ואין גשרים. לא יכולתי להגיע לתימן מכיוון שהתחילה מלחמת המפרץ והכל סיבך את הכל. אני מאוד מקווה, וזה עדיין החלום הכי גדול שלי, להיות בתימן, ותימנים, משפחות שמפוצלות, לא מפוצלות, הלוואי וכולם יוכלו לבוא לארץ. יש לך משפחה בתימן? לא לי, אבל... זאת אומרת, התימנים הרי כולם אחים, אתה יודע. תמיד יש איזה זווית מהסבתא, מהאימא, מהדודה, אז ככה. יש לך איזשהו ידע על מצב התימנים שם? כי היו פה בשבוע האחרון מאמרים שנויים במחלוקת בנושא הזה. כן, תשמע, אני לא הייתי שם, קשה לי, אבל יש לי חברים מאוד נכבדים שכן היו שם, והם אומרים שהם חיים דווקא די בסדר, לא כמו שחושבים, אבל זה די, איך אומרים, צריך להיות במקום ולראות את המציאות שם. את יודעת, את בזמן לא הופעת כאן, את אומרת, אולי נסיעה לתימן, אבל אני זוכר את המעריצות שלך שרצות אחרייך עם החתימות ועם וכולי, הם בטח התבגרו כבר, אבל קם דור חדש שאולי בעצם לא מכיר אותך על במה.
אין לך איזה שהם תוכניות כאלה? כן, ודאי. אגב, עוד לא התחלתי ממש ממש להופיע בעולם. זאת אומרת, אני כבר 5 שנים עם תקליט, אגב, רביעי, לא שלישי. הראשוני השירי תימן, שדאי, רוח מדברית וזה קריה. עשיתי רק כמה תוכניות, פסטיבלים מאוד חשובים באירופה, כמו מונטרג'ס פסטיבל, וומד פסטיבל וכאלה דברים. אנחנו מתכננים בעזרת השם לעשות טור באירופה, שכמובן יכלול גם את ישראל. ואת ממריאה מכאן, מתי ולאן? בעזרת השם, יום ראשון הקרוב לאיטליה, אירופה. שם להופיע, או שוב קידום מחירות, יחסי ציבור? קידום מחירות של התקליט, כן. איפה את הכי נמכרת, התקליט הזה? איפה בעצם, למי הוא מדבר? לאיזה קהל? צעירים, מבוגרים? אתה יודע מה? לכולם. אני יכולה לומר לך על אלה שראיתי אותם בהופעות שלי. זאת אומרת, זה אנשים סטודנטים, אנשי קולג', יאפיס, מבוגרים, מבחר מאוד, מגוון מאוד רחב של אנשים. וגם רוקדים אותך בדיסקוטקים? וגם רוקדים אותי בדיסקוטקים, כן, כן. אם ככה בצעת ימני ו... הם לומדים, הם לומדים, זה בסדר. אופרה, אמרתי שהתקשורת שלנו כשהיית כאן בזמנו לפחות לא פרגנה לך, אבל הנה מונחת לפני ביקורת של עמוס אורן מידיעות על התקליט הזה שלך, והוא כותב שם בין היתר, מבחינתנו דווקא ההעזה, אני מצטט, והנחישות הם שעושים את האלבום הזה ליפה כל כך, וגם למקור גאווה, זמרת משלנו, שרה אותנו בעולם, לא מבטלת את עצמה ואת מורשתה, ואפילו מספקת עבודה לנגנים שלנו. התקליט הזה חף ממסחריות. מה, הוא חף ממסחריות, התקליט הזה? במושגים מקצועיים, כן. זאת אומרת, הוא לא רקיד וקליט ולהיט כזה, שאתה שומע פעם ראשונה ואתה שר, אבל זה תקליט עם הרבה עומק, והוא מאוד מאוד חשוב לי, ואנחנו במפגיע עשינו את התקליט בצורה שעשינו, כי אני רציתי לעשות דבר שאני אגיעה בו, דבר שאני אהנה ממנו, דבר שאני אוכל לשיר אותו על הבמה, ולא לחכות את מהדורת הדיסקו ולהתאמץ, דבר שבעצם לא כל כך מתאים לי. אתה יודע, בשבילי הוא מסחרי, זאת אומרת, לי אני אוהבת אותו. זאת אומרת, לא רואה סיבה שלא, אבל אתה יודע מה? נחיה ונראה. זה גם לא כל כך חשוב לי למען האמת. ואני מניח שעל הביקורת הזאת את חותמת, מילה במילה. ודאי. כן. ודאי. אופרה חזה, יפה ומצליחה מתמיד, היה תענוג לדבר איתך. תודה רבה תודה לך. תודה רבה גם לי. רק תציגי למאזינים שלנו את השיר זה הזה. זה השיר שנקרא חף מפשע, שיר לפליטים. השמיים מבקים שדות
ומאופרה חזה לנטלי קול.